בשנים האחרונות חלה התקדמות משמעותית בהבנת מחלת הפסוריאזיס, ובתפיסה שאין מדובר עוד רק במחלת עור, אלא במחלה רב-מערכתית בעלת השלכות על מצב הבריאות הכללי ואיכות החיים. כיצד נדע בה נחשב לטיפול מוצלח במחלה? לשם כך קיימים מדדי הצלחה טיפולית. על כך, בסרטון הבא. מחלת הפסוריאזיס נחשבת כיום למחלה סיסטמית, ובה היערות מוגברת של דלקת מפרקים, יתר שומנים בדם, יתר לחץ דם, נטייה לסוכרת, להשמנת יתר, שכיחות מוגברת ונטייה למחלות לב ולדיכאון. מכאן שקיימת חשיבות מרובה לטיפול בפסוריאזיס, ולצורך כך קיימים מספר מדדים שבאמצעותם ניתן להעריך את איכות הטיפול. קיימים שני מדדים עיקריים לבדיקת היעילות של הטיפולים בפסוריאזיס. המדדים הם מדדים אובייקטיביים יחסית. המדד האחד הוא הפאסי, שהוא ראשי תיבות של Psoriasis Area and Severity Index, בו נלקחים בחשבון הפרמטרים הבאים: מיקום הנגעים, מידת האודם של הנגעים, עוביים, עובי הקשקשת ופיזור הנגעים. מדד נוסף הוא מדד ה-DLQI, ראשי תיבות של Dermatology Life Quality Index. מדד זה בוחן את השפעת המחלה על איכות חייו של המטופל. מדובר בשאלון בו שאלות המתייחסות לאיכות חייו של המטופל, עם ציון הנע בין 0 ל-30, כך שככל שהציון המתקבל גבוה יותר, מידת השפעתה השלילית של המחלה על איכות חייו של המטופל עולה. את המדדים שציינתי אנחנו בודקים לפני תחילת הטיפול ובסופו של הטיפול, והם מאפשרים לנו להעריך באופן אובייקטיבי יחסית את מידת יעילותו של הטיפול. טיפול מוצלח מוגדר כאשר ישנה ירידה של 75% ומעלה בפאסי בסוף הטיפול בהשוואה לזה שהיה בתחילת הטיפול. טיפול פחות מוצלח יחשב כאשר הירידה בפאסי הייתה פחותה מ-50% בגמר הטיפול בהשוואה לתחילת הטיפול. במקרה זה נשקול טיפול חלופי. חשוב לזכור שלמחלה קיים טיפול וישנה חשיבות ניכרת במתן טיפול אשר תשפיע על איכות החיים ובריאותו של המטופל.